לאט גז, עזוב אותך. רגע יניב, רגע. איך אני מלחוץ עליו, איך? לא, עכשיו אני יורד, אני בא לבד מפה. לא מפה, מפה. רגע. איזה אוטו קקה. קח לשם את ההגה טיפה. קח את ההגה לשם טיפה. עוד טיפה. סע. סע על הביצה, על הביצה, סע. איך האדם ה-80 הוא יורד לו שם. יאללה, כן. הייתי תרבי מהפק. עצור, ככה. עצור כמו שאתה. עשינו טיול בלי נזקים או עכשיו? שלום מחזק אותה, נותן לנו בעצות כל יום. אם לא היה לו שם את האמות מייצר, נגמר הסרט של הביצה מהפיצוצים האלה. מה שהוא עשה אחי, שיפר לו את האוטו פלאים. תדע לך. אמות מגן על הביצה שם מקדימה, אחרת אחי לא מפרק. גם הקליש את זה, מאוד מחוזק כזה עליו. דבר טוב. זה מות פיתול. זהו, עצור. איזה תמונות יפות יצאו היום, חבל לכם על הזמן. הסרטונים תעלה לגרבינים, אחי, אתה חייב קישור ליוטיוב, לא יודע מה. העליתי כבר ליוטיוב, אני אעלה רק קישור. היום, אחי, חבל על הזמן של תמונות. של שבוע שעבר, אם אתה יכול לא לעלות, אל תעלה. שבוע שעבר כבר עלה. וואי, איזה פדיחה. חכו ייפתח לי מעט תקציב. תראה עולה, ברוורס תפעלה שאתה עול. חכו ייפתח לי מעט תקציב, בקרוב מאוד. בעזרת השם ייפתח מעט תקציב. אתה בטוח אבל כדאי לטרן או שאתה רוצה להביא משהו אחר?